אנחנו נקיים תדרוך בהשתתפות הרמטכ"ל, אלוף פיקוד הצפון ומפקדי האוגדות. צהריים טובים לכם. היום הזה הוא יום היסטורי, 24 במאי 2000, את יציאת צה"ל מאזור הביטחון. צה"ל השלים הלילה את היציאה מלבנון והשיב הביתה את הבנים בשלום. המבצע שאותו תכנן צה"ל, הקרוי מבצע אורך רוח, תוכנן והוכן בפיקוד הצפון ובשאר הזרועות והיחידות של צה"ל באופן דקדקני, מפורט, במשך חודשים, ובוצע בהצלחה. עקרונות התוכנית שעמדו לנגד עינינו היו לבצע את המשימה ללא נפגעים ובנחישות הראויה לצה"ל. כוחות צה"ל בפיקוד הצפון, בסיוע חיל אוויר, חיל הים, אגף המודיעין, אגף הטכנולוגיה והלוגיסטיקה, פעלו במהלך הלילה בתיאום מלא, ותוך סיכול כל כוונת פגיעה בכוחות צה"ל השבים חזרה ארצה. ברגע ההיסטורי הזה נזכור את לוחמינו אשר נפלו בהגנה על גבול הצפון. אנו מאחלים החלמה לפצועים ומייחלים לשובם של נעדרינו ושבויינו הביתה. גם אני רוצה לפתוח באמירה שלא יהיה יעיל לדבר על היום הזה ללא הזכרת שמם של כל הנופלים מאז שהחלה הטרגדיה הזו בלבנון. חיל החלמה לכל הפצועים וכמובן לנעדרים, כל אחד והנופלים שלו. אני כמוכם ואחרים, תם ולא הושלם. אחרי המשימה שתכננו אותה הרבה זמן, אתמול בערב פקד הרמטכ"ל הפיקוד לצאת, היינו מוכנים ויצאנו כפי שזה תואר. תכנון מפורט וביצוע של מפקדים וחיילים, הן ביחידת הקישור ללבנון שטיפלה גם בכוח צה"לי וגם בצד"ל וגם באוכלוסייה, והן על ידי עוצבת הגליל שטיפלה ב... גם בהיערכות לאורך הגדר וגם בהוצאת הכוח, בוצע כמו שצריך. אנחנו מתרכזים כרגע במשימה העיקרית שלנו. מלכתחילה הייתה והווה הגנה ליישובי הצפון. אנחנו תגברנו את הכוח לאורך הגבול. עוצבת הגליל אחראית על כל הגזרה, על כל היישובים. אנחנו נערכים לאורך הגדר. תגברנו בשמירה, באבטחה, חלק מהיישובים, ויש לנו סד"כ מספיק לבצע את המשימות. אנחנו מתרגלים במהירות למציאות החדשה, וכפי שהרמטכ"ל אמר כאן, אנחנו מכבדים את הריבונות הלבנונית. חיילי צה"ל, המפטרלים והמאבטחים לאורך הגבול צופים את הנעשה בצד השני. במידה ולא יהיה ירי
מלבנון לעבר יישובים מול חיילי צהל, אנחנו נשארים נצורים בנשקנו. היה ויש ירי, אנחנו נגיב בהתאם. אני מקווה שהשקט הצורר כרגע, השקט המתוח הצורר כרגע יימשך.